לדבר עכשיו עם נחמיה גרשוני אילה, הוא אנליסט פרויקט 61, שלום לך. שלום רב, צהריים טובים. אתם בדקתם לאורך תקופה ממושכת את אמינות הסקרים על פי מידת הדיוק שלהם. אגב, מינה צמח הייתה אצלכם במקום הראשון, ומנחם לזר היה במקום השני לאורך תקופה מאוד ארוכה. עכשיו אני מבינה שכל העסק קצת קיבל תנודות ושינויים. כן, סך הכל, אם אנחנו מסתכלים על מדרוג סוקרים עדכני, רק על בסיס הבחירות האחרונות, חודש אחרון הבחירות, התוצאה הפוכה לגמרי ממה שראינו עד היום, או כמעט לגמרי. הסוקרים שבדרך כלל היו פחות מוצלחים בעבר, הוכיחו את עצמם יותר טוב הפעם, זה לא בהכרח אומר דברים לטובתם. זה אומר שבסך הכל תוצאות שהם נתנו יותר קרובות למה שהיה באמת. אם אנחנו מסתכלים אגב על חלוקת גושים, אז אין ספק שהסקרים כמו של מנחם לזר, כמו של מינה צמח, היו מאוד קרובים למציאות. פשוט התנודות בתוך הגושים היו גדולות בהרבה. כן, אז טוב, רגע, גושית אתה אומר שבסך הכל דייקו, אבל כשאנחנו מתבוננים, צריך גם לומר, זה בעיקר על הליכוד ועל המחנה הציוני, כי בשאר הפרמטרים ראינו בסך הכל שיש התאמה לא קטנה בין תוצאות האמת לבין הסקרים. כן, צריך לומר את זה, אם אנחנו מסתכלים על כל מיני מדדים שבדקו כמו העדפה והתאמה לראשות הממשלה, היה קרבה הרבה יותר גדולה. אם אנחנו מסתכלים על גושים, הייתה התאמה גדולה, אם מסתכלים על מפלגות, על פילוח פנימי, זה לא עבד. כן, יש לכם גם מסברים משלכם לחוסר ההתאמה? איפה זה לא עבד ולמה? בוודאי, כשמוצאים סקרים לעולם ומוצאים אותם למציאות, אנשים מסתכלים עליהם והולכים להצביע על בסיסם. והקמפיין של נתניהו בשעות האחרונות, בימים האחרונים, השיג את מטרתו והצליח להוציא הרבה אנשים להצביע שלא חשבו להצביע, הצליח לגרום לאנשים שרצו להצביע, לדוגמה, לבית היהודי, להצביע לליכוד. אני רוצה להפנות בקשה לנחמיה גרשוני, וזה שבבחירות הבאות הוא לא יעלה את האתר הזה, מפני שלפחות אצלי באופן אישי זה גרם להתמכרות מאוד מאוד קשה ולבזבוז של הרבה מאוד שעות, ומאוד מאוד נהניתי, אבל התמכרות היא תופעה מגונה, ולכן אני מפיל את תחילתי. התמכרות לסקרים עוד לא שמענו, יש כל מיני התמכרויות, זה סוג של התמכרות. התמכרות לסקרים, פשוט אתר יוצא מן הכלל ורק ברכות מגיעות לו. אם לא מתמכרים, אפשר להשתמש. צריך גם, אני ברשותכם גם עוקב אחרי נחמיה, גם צחי בטוויטר, עבודה מעולה שלו, ריכוז של כל הסקרים, אני חושב שגם אנחנו העיתונאים, וגם כל מי שמאמין בהנגשה של מידע ואיזה שיפור של האופן שבו הוא מוצג לציבור, זה אחת היוזמות המבורכות. מי חשב שהיום, אחרי שכל הסקרים כשלו, אז מישהו יקבל גם מחמאות על הסקרים שהוא ערך? זה, אולי זה עושה לך חשק לעשות סקרים בעצמך. למדת דבר או שניים, לא? לא, אני מעדיף שלא לעשות סקרים, אני מעדיף לעסוק בניתוח נתונים, זה הרבה יותר מעניין אותי. האיסוף של הסקרים והפעולה של מה שצריך מצריכה ידע סטטיסטי הרבה יותר רחב ממה שיש לי, נשאיר את זה למנחם לזר, נשאיר את זה לאחרים, הם עושים את שלהם בצורה מאוד טובה בעיניי. חבל שבציבור יתקבע המצב, כי אילו חושבים שהסקרים לא טובים, זה לא האמת. זאת לא האמת, אתה אומר. מאוד טובים, מאוד מדויקים. בכל זאת, כמו שיגידו הרבה פעמים בממשלה הנוכחית, יישר כוח. יישר כוח. כן. לכם יגרשו אליהו, תודה רבה לך על הדברים האלה.